מה קורה אנשים יקרים? אתם בערוץ חמסין, רק דברים הזויים אני מראה פה והם ממש מגניבים. כמו שאתם יודעים, יש ערוץ טוב שממליץ על הדברים, קוראים לו תמצא לי בעלי. אז אני כל פעם שאני מסתכל סרטונים שלה, כל פעם אני מזמין משהו. ובסוף החלטתי לעשות אנבוקסינג על דברים שהיא ממליצה עליו. ונראה ביחד אם זה שווה או לא שווה. אז היום קיבלתי חבילה, האמת אין לי מושג מה קיבלתי, כי הזמנתי מלא דברים בדולר, מלא, פשוט מלא דברים. כל דבר הזוי שראיתי בתמצא לבעלי בסרטון, אני הזמנתי. אז מאוד ממליץ, וכל מי שלא יודע מה זה התמצא לבעלי, בבקשה, הקישור יהיה מתחת לוידאו. ובואו נפתח נראה. אוקיי, הבנתי מה זה. זה עץ סכין, שאני קניתי אותו, אם אני לא טועה, 60 אגורות או שקל זה עלה, או משהו כזה באזור, זה ממש פחות מדולר. חיכיתי בערך חודש. אהה, זה ככה זה נפתח. כמו שאתם רואים, זה גם היה בהמלצות של, בסרטון המלצות בדולר הזה שהוא פרק, יש לה מלא פרקים. אני יודע איפה ראיתי את זה. נראה לי, אם אני לא טועה, בהמלצות חוזרים לבית ספר. אוקיי, אז בואו נראה. ויש גם עוד משהו שם, הפתעה. גם יש שתי דברים, הזמנתי מאותו מוכר, חשבתי הוא ישלח לי אחד בנפרד והשני בנפרד, לא, הוא שלח לי את שתיהם. אוקיי, כמו שאתם רואים זה רושם, סבבה, סבבה. אין מה לדבר על זה, סכין היא לא חדה בכלל, שפיץ דווקא כזה אחד, בואו נראה, בואו תסתכלו, לא משל סימנים. היה לבחירה שתי דברים, אחת עם זהב ואחת עם כסוף, אז הזמנתי עם זהב והגיע. אוקיי. מה שני? כן, זה מהטריקים. תסתכלו, גם עלה כמו דולר, בוא נעיף את זה, זה כבר לא מפריע לנו. כן, זה סכין מהטריקים. אני כבר עכשיו פתחתי אותו כבר עם היד. אוקיי, אז בוא נפתח נראה. מה שאמור לעשות את הסכין הזה, זה כאילו אתם עושים, דוקרים את עצמכם וזה נכנס בתוך הזה, אבל זה ממש כואב ביד. אז תעשו את זה על הרגל או על הזה. בואו נגיד, אני רוצה לזכור. הופ. איכות לא משהו. כאילו לצחוקים וכאלו דברים כן. כאילו פה תסתכלו, פה זה קצת... הנה אפילו כתוב, Made in China. פה זה קצת מדלדל, אבל תכלס. הנה, כמו זה קפץ. הנה, נכנס לי ליד. או, נכנס ליד, תראו מה זה. דקרתי את עצמי. הנה, נכנסתי סכין בתוך היד, תראו איזה נראה. אוקיי, אז באמת יצא לי ככה שזה הזכירה הזאת על שתי סכינים, אחד סכינת, סכין לכל מיני טריקים, כאילו זה נכנס ליד, או שאתם יכולים כאילו לתקוע לרגל, לגוף או משהו כזה, ולעשות צחוקים על חברים או על מורה. אוקיי חברים, אז באמת, אם מישהו ירצה את זה, דרך אגב, הכישורים יהיו מתחת לוידאו, זה שתיים מעלי אקספרס אני הזמנתי. אם אהבתם את הסרטון, שימו לי לייק, תעשו סאבסקרייב למטה, תירשם כמנוי, ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שהגיעו אליי. ביי ביי!